לא שהתחברתם, אה? ניסיתי לתפוס אותך, אתה לא זמין. יאל, שקט. מה? פשוט רציתי לשאול אם זה בסדר, אבל היה פה רגע מתאים. מה את אמר? הזמנתי את ההורים שלך לארוחת ערב. מתי? היום בשבע. למה את עושה את זה? למה את מכנסה אותם לזה? לא, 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 לא רציתי. מה, זה מלחיץ אותך שזה מתקדם בינינו? מלחיץ אותי שאני מבקש ממך משהו, ואת כאילו לא אכפת לך. טוב, אז לוותר. לא יכול לסרב לך. אז יום בשבע? אה, אתה גם בא? חופקים איתך. הוא צריך להגיע כל רגע. אנחנו מכירים אותו, הוא תמיד מאחר. אבל בסוף תמיד מגיע. תיאבון? תודה. אתם יכולים להתחיל לאכול אם אתם רעבים, או שזה לא נהוג. נהוג, לא, אבל... הכל בסדר? אני מתנצלת, אני פשוט רגישה לגלוטן. אה. וואי, סליחה, אני פשוט חשבתי ש... לא משכנעת. מה יש לי? יש לי פירה, אבל... פירה זה מצוין. אפשר למזלג בבקשה? אה, ברור. פשוט אני חשבתי שאתה מגיע עם הפיצה. תודה. מה זה, קציצות? כן, קציצות עם אפונה שהכנתי אתמול. וואו. רוצה? כן. אני אשמח גם. באמת? וואי, איזה כיף, אני בכלל לא אוהבת חומוס. פשוט סתם, לא יודעת, חשבתי ש... אולי בגלל שאנחנו ערבים, אז אנחנו אוכלים רק חומוס? או, סתם, פשוט רציתי שתראו שאכפת לי. את לא צריכה להיות מישהי אחרת בשביל אף אחד. את זה הכי טוב שלך. יש לזה ריח, וואו. הלו. סליחה על האיחור. איפה היית? חיכיתי לגל שלא הגיע. הופה, אני רואה שהלכת על המתכונת של הקציצות. הבא, זה קציצות, אלף אלף. שי אמא. שו. היי, זאת אמא, השותפה שלי. היי. אני לחדר, תהנו. צחה. ביי, תודה, היה כיף. נו, חיה? יא, אחלה. רק אחלה? לא, אחלה. נו, אני חושב שהם אהבו אותי. איך אפשר שלא לאהוב אותך, תגידי לי. מה זה? מה קרה לך בנעליים? לא יודע, סתם, לכלוך. התלכלכת בקמח? איפה? לא זוכר. בפעולה של הקבוצה אולי? מה? אם אני פותחת לך עכשיו את התיק, אני מוצאת שם אצלך? נו, תביא לי לראות. תמר, את מגזימה. אני מגזימה? אם אין שום מסכה בתיק, אז בוא פשוט נפתח אותו. אני צריך שתשמחי עליי. אם היית מבינה כמה פעמים ביום מבקשים ממני לפתוח את התיק ולעשות לי חיפושים, היית מבינה ש... ניף, אני אולי לא מבינה מה עובר עליך, אבל אני מבינה איך זה מרגיש, אוקיי? אני יודעת מה זה לעשות משהו רע ולהסתיר את זה מכולם כי הם לא יבינו, אבל אני אבין. הייתי שם. מה יש להבין? לא עשיתי שום דבר רע. יופי. אז התיק. טוב, אני חושב שאני צריך ללכת. נראה לי גם.